אחת הטענות שידידיי הישראלים מעלים בפניי היא, הקמנו מדינה יהודית. אלפי שנים רצינו מדינה יהודית. סוף סוף הגענו לזה. אז מה הטעם עכשיו להקים ממשלה משותפת עם הפלסטינאים? למה אנחנו צריכים ממשלה שתשלוט עלינו אחרי שיש לנו את הממשלה שלנו ויש לנו את העצמאות שלנו? והתשובה היא פשוטה. קודם כל, הקונפדרציה עם הפלסטינאים, הממשלה המשותפת, היא לא ממשלה ששולטת, לא על הישראלים ולא על הפלסטינאים. מכיוון שלפי הצעה שאני מגיש, גם לממשלה הישראלית וגם לממשלה הפלסטינאית יהיה זכות וטו. לכן לא יוכל לעבור שום חוק, אלא אם כן הממשלה הישראלית והממשלה הפלסטינאית מסכימה לזה. והצד הנוסף הוא, נכון, הוקמה מדינת ישראל, אבל היא לא הוקמה על מנת להיות במלחמה ובקונפליקט עד סוף הדורות. מה הטעם להקים מדינה שלא מצליחה להגיע לשלום? האם המטרה היא להישאר במלחמה עד סוף הדורות? התוכנית שאני מגיש אומרת, לישראלים תהיה את הממשלה שלהם, את המדינה שלהם, הכל יישאר אותו דבר, אבל יהיה גם שלום.